עוד פעם אתה עם הקשירות האלה. זה לא טוב? אני אומר לך לא לעשות את הקשירות האלה. אה, עכשיו שאמרת לי לא לעשות עם הזה שאחר כך עליו. לא רוצה את זה, אני רוצה על כל אחד ואחד בפני עצמו. איך שעשו את זה בפעם שעבר, היה כואב לי המון עם הזה ש... זה לא טוב, אתה עושה מושגי, אתה עושה לחץ. אתה עושה pressure sauce פה, פצעים, ביצי לחץ. עכשיו שרצית לעשות את זה בלי הזה שעבר. לא רוצה את הדברים האלה, רק פד מסביב זה הכל. לא כל הדברים האלה. אם אתה לא עצרת, לא עשית מכרז, אתה לא יכול לעשות דבר כזה. אתה צריך שיהיה לך מכרז. אני גם כן. אני אמרתי את זה... זה לא צריך מכרז, אם אני רוצה לתקשון, אני יכול להביא את הפתקים לבד, לא צריך אותם. זה לא אותו דבר. לא, לא, לא. אתה... יש חוק, חוק התקשיר. אתה חייב שהקבוצה הזאת עבור מכרז. אני אמרתי את זה כבר 1,000 פעם לאילנה. אז תכתוב מכתב בשפיר, להגיד לו ככה, ומה שהוא ממליץ שזה, זה לא משהו... אני מבין אותך, וגם...